אזהרה, הסרטון לא מומלץ לילדי מתחת לגיל 8. ראו עזרתם. תודה והמשך צפייה מהנה. מה קורה אנשים? כאן פוזבוקס ושמי ליאור ואני כאן בפרק חדש ובסדרה חדשה של בלק סייט. השם המלא בלק סייט ארנה 51. מי שמכיר את המשחק הוא שיחק בו, בטח לא יודע, יאהב את הסדרה וזה, ומי שלא, מקווה שתאהבו, אז בלי יותר מדי דיבורים נתחיל. אוקיי, זה משחק יריות, אני אתן תקציר בקצרה. זה משחק יריות שפשוט יש, זה משחק יריות הטיטני כזה שיש חייזרים ורובוטים וכל זה. כמו שאמרתי בתחילת הסרטון, לא לילדים מתחת לגיל 8. זה יכול לגרום לפעמים לסיוטים, זה פה יחס נפרדות, תלוי למי. כן, וכן, אני לא אהיה כמו כל שאר הערוצים שרק מצלמים את הסרטונים כמו CSGO, Call of Duty וסרטונים שכאילו יריות של נגד אנשים אמיתיים. אני מתחיל סינגל של משחק מעניין. אפילו שיש פה ורסוס אני רואה. אוקיי, לא משנה. כן, הורדתי את המשחק הזה ושיקמתי את המשחק על דיסק. סיימתי כבר את המשחק הזה פעם, אבל עכשיו חשבתי לצלם עליו גם. טוב, אז נעשה. אוקיי. הכל טוב, כמו שצריך. אוקיי, קמפינג. טוב, נורמל. זה סוג של נורמל. אם אני לא טועה, זה הבחור הזה שעכשיו רואים, זה אני במשחק? לא יודע. והבחור שמצד שמאל זה עיראק. הכי טוב. עכשיו להפציץ את עיראק. כן, נראה לי זה אני. והנה, הבחור שמשמאלי זה... Hey Summers, how much further? ומה לעזאזל יש Colonel Reed's עז? men are still moving into position. We arrive at the safe house very soon. You get out. You get out there. Rendezvous with Ambrose here and pick up our interpreter. Her name is Noah Weiss. Hey Rashid, how about you turn that מה crap זה? down? כמה עזים יש פה? מה זה? Rockies have been איפה stockpiling אנחנו weapons in this bunker לעזאזל for years. עושים? Russian ordnance. We can expect some heavy resistance. Hey, $50 says I תשחרר don't אותי want that מפה, even מה you. זה? Make it 100 and you're on. למה אני לא יכול להסתכל אחורה? ועל מה אני פאקינג יושב? Checkpoint. ما الذي תחמלו? أعنزات. או, ערבים. הכי טוב, להרוג עכשיו ערבים. זה הכי טוב למצב הזה. نتأكد من ذلك. הם הפציצו אותנו בצוק איתן, كما قمت עכשיו אנחנו بأي נפציץ حركة אותם חזרה. مفاجئة سيقوم رجالي بقتلك. انتبه. או, סוף סוף אני יכול ללכת בטרור. נהדר. Damn! The Eagle shot, man! Who's the driver? Let's find that safe house! Eagle, this is Echo. Come in. No good. This canyon's blocking our signal. We gotta move to higher ground. Up there! That radio tower! Good eyes. That's our target. Let's move! Remember the rules of engagement, Grayson. None of that John Wayne bullshit. Yeah! פאק, לא. זהו, זה כמו שיש לי. סכין, שום דבר. מה אתם עומדים? סתם. Grayson ought to be on meds. Got company! לא, איפה? Good one! מסתר סנייפר הזה. רגע, איך רצים פה? שיפט זה... Target's acquired! Get him! He's dead! רגע, איפה? נו. Fire in the hole!
לא בטוח, אבל נראה לי עכשיו הוא אמר אללה הוא אכבר. טוב. הנה הדגל של עיראק. זה יופי. איך? רצים פה. טוב. איפה הם? הנה הם. זה נייף. פשוט סקסיות. טוב. יאללה, נמשיך. וואי, אני רגיל ללחוץ על שיפט שזה היה חוץ. שהם יבואו, נראה לי. אני יודע, הם יבואו עכשיו. או, צ'ק פוינט. מה זה? אימו. פרס, מאוס. with up switch. כן. או. של סנייפר. Tango spotted! בום. Take him out! Frag out! Tango down! איך? Incoming! You ready? He's dead! יורק. אוי, איזה ג'וט יפה. יאללה, מה זה שם? זה הדברים האלה שצריך לעבוד, כן. זהו, שטח פנוי, נקי. Move on the door. תשמע הזקה. את ההזקה שלהם. אתה לא עוזב אותי, כן? אני מפחד. או, מה זה? Assuming breach formation. אני יכול להגיד להם, לדוגמה, אחר כך זה אני אומר להם ללכת מה לעשות. כאילו, לדוגמה, ראיתם את החץ הזה עכשיו פה, אז אני אומר להם לפתוח את הדלת. עכשיו אני אראה לכם את החץ הזה. Clear! سأجذب انتباههم لإطلاق النار. حذر الآخرين. זורקים את כולם. מה? אוקיי, מוזר. הנה, רואים יש את החץ הזה, הנה. Form up on the door. אוקיי, יאללה, יאללה. אני פה? לא. אני פה, זוז! לא, לא, רגע, פצצה, לא. זהו? טוב, עכשיו תהיו מה לפה. הייתי פה פשוט. פצצה? מה אתה משאיר אותי לבד? לך, בוא. علينا صدهم. Got him! Watch my six! אוקיי. לכו לשם. Roger that. או. אוקיי. פה יש את המיניגן אם אני לא טועה. Take him out! כן, כן. Fire in the hole! Damn! You showed him! מה אני עשיתי? כן, זהו? אוקיי. מה שמוזר במשחקים כאלה שכל פעם כשדוגמה באים הרבה אנשים יש מוזיקה כזאת מתח וזה והכל ופעילות והכל ועכשיו כשזה נגמר הכל רגוע כאילו במציאות דבר כזה לא יקרה.
Now that's what I like to see. מה אני רואה בו אם הוא מת? מה? מה זה? אוקיי. איך אני אוהב את הדברים האלה? Let's keep moving, Pierce. איף! לא יודע, נתקע עכבר, מה שתמיד הוא נתקע. لا تدعهم يهربون. اقتلهم. جنيفا كونفنشن. You boys slap leather and you're going down. נכנעים. נכנעים? Let's keep moving, Pierce. נכנעים. וואי, איזה גובה. אפילו שאין לי פחד גבוה. Echo, this is Ambrose. Come in, over. Hey, it's Ambrose. Rendezvous with Dr. Norwhite ואז כאילו, successful. אי אפשר לקפוץ You לשם? guys on the way? Affirmative, but it might take us a while. We've encountered some, technical difficulties. All right, Echo. Get here when you can. And watch yourself. I get the feeling something's not right here. Roger that. You too, Ambrose. Racing out. אתם באים, יופי. מה? עד לפה, עד לפה. איך לי להוציא את הסנייפר He's שלי? dead. אני יודע שהוא מת, מה אתה אומר לי? איפה אתם? אני יודע שהוא מת, מה אתה אומר לי? מה אתה אומר לי? שאני לא אראה בך ממש, יופי, תברח. Targets acquired. I saw that! רגע, אז לאן צריך ללכת? יראה לי לשם. איזה רגע יש לי. נו, ש... Dropped him. You got him! בלי לכוון אפשר להראות. אתם רואים פתאום, תשמעו איזה מוזיקה, כזה דרמה ומהירות כזאת. ואחר כך זה מסתיים פתאום, שקט. Radio tower's up הנה, ahead. פתאום שקט, פתאום, כאילו לא קרה כלום, שקט. Consider it done. הבטיחו, הבטיחו. נו, הבטח, מה אתה מחכה? Looks like you got him, sir. All right, we made it. Kick ass. אוקיי. והוא לא מת העיקר. הוא בן על מוות, רגע, עכבר. אוקיי. זו... לא, באמת. אוקיי. No problem. יאללה, תגון מחשבים, יאללה. סינים תמיד גאונים. בלי גזענות כמובן, כן? Eagle, this is Echo. Come in. Copy that, Echo. What's your status? Over. Ambush in the canyon. No car, no driver. Requesting support. Over. Be advised, Echo. We've been compromised. Commander scrubbed this mission. You boys are on your own. What? מה זה אמור Well, להיות? command can suck my... Now, what we can do is drop a support בלי vehicle לקלל, for you. סופים Other side of that צעירים, כן? bridge. בלי לקלל, בלי לקלל. I see it. שומע מספיק. Enemy units are moving in on your position. You'll need to cross that bridge and blow it out so that our chopper can come in safely. Copy that. Moving now. Bunch of cheese dicks at HQ, man. Sure thing. לא כבר. אני אפתר את זה לבד עד שאתה פותח. אוקיי, תודה באמת. אוקיי. רגע, איך הגעת? ועל מה אני? Too hot, Echo. I'm gonna have to circle around while you take care of those guys down there. תעמוד, תעמוד. You waxed him.
dead! תסתכלו איזה קטלני זה, כאילו, כמו במציאות, ככה זז והכל. ולאן צריך ללכת עכשיו? Grace, don't set the charge till Pierce gives the word. Setting charge. Good one! Target's acquired! It's ready. Okay, that's the first charge. Take him down, Pierce. אפשר לעוד כאילו. You're on fire, Pierce! Take a number, pal. Roger that. Setting charge. Like fish in a barrel! יכולים לראות בכלל מיליון ושתיים כדורים, אבל להטעין סנייפר מסכן, לוקח שם. That's all. Let's get across the bridge. תסתכלו, פשוט אני לא נפל, תסתכלו. נכון, C4. Pierce, we'll blow the bridge when you're ready. שכחתי, Pierce, grab the turret. שכחתי, רגע, אני תמיד שוכח. איך מפוצצים את זה? Pierce, grab the turret. All right, get ready. Fire in the hole. Damn it. It's not working. So much for your tax dollars. Heads up, we got an APC coming in. Give me a second. Come on, keep him off me. Help me out. רגע, אני יורד של כל הדברים במקלדת. לא, אני לומד. חפש. Booyah. God, I like it. אוקיי. אין לי מושג על מה Eagle, לחצתי, we're ready פשוט for that לחצתי כל vehicle, מקלדת, over. אבל זה הצליח. Already en route. טוב. Wish we could do more for you, son. Good luck. מסוק? מסוק. זה נראה בשבילנו. אוטו מיניגן עליו. נחמדים, פשוט נחמדים. אוטו מיניגן. הנה, תסתכלו. איך? Let's find out. רגע. טוב. עד לפה נראה לי חברים הסרטון יהיה. אז עד כאן היה. לא לשכוח לייק, סאב וקומנט. יאללה ביי.